קורה? נהדר, האמת היא שזה באמת מרגש אותי להיות בתצוגת האופנה של דרור, כי כל הזמן הוא מחדש ומביא דברים אחרים, גם ברמת הבדים וגם ברמת הצבעים וגם ברמת העיצובים, וזה פשוט כיף, כיף, כיף ושמח שבאמת זכיתי שהוא זה שעיצב לי את השמלה הראשונה שלי, השמלה השחורה לכאן, ובאמצעותה זכו כל ה... בוודאי המדינה וגם בעולם להכיר את, את היכולות המדהימות שלו. אבל נראה שבכל עונה מחפשים את היהודה, את השייכה, את המישהו שיעשה בעיות, שלא דופק חשבון. אני לא חושב שהם ידעו ש... גם אני לא ידעתי לצפות את מה, איך הדברים התגלגלו וכאלה, לא חושב שהם חיפשו איזה... איזה מישהו כזה עכשיו, לא יודע, שהתווכח. נראה לי שכן, שחיפשו מישהו כזה, ואתה בדיוק ישבת על הטייפקאסט. לא, אני דווקא חושב שישבתי על טייפקאסט אחר, אבל בסדר. איזה טייפקאסט אתה חושב שישבת בהתחלה ושינית אותו? אני לא שיניתי שום דבר, אני הייתי יהודה. זה מה שהחליטו להציג, וזהו, אתה יודע. סלחתי, מה זה סלחתי? אני אחרי משחק כדורגל לוחץ יד. כל מה שקרה שם, מבחינתי, בטל ומבוטל. אני יכול להגיד שקרו דברים אולי אחרי זה. שלם, אפשר להרים גבה. אבל כל מה שקרה שם... איזה דברים, נגיד, קרו אחרי שאפשר להרים גבה? בוא נשאיר את זה לרעיון הבא. מירי רגב או מרב מיכאלי, מי קלאס ומי קרקס? מירי רגב או מרב מיכאלי? מתייחס רק לדעות הפוליטיות, לא מתחבר לא לדעות הפוליטיות ולא לדרך של מירי, ולא מתחבר לא לדרך ולא לדברים הציניים, למשל, כמו הטיקטוק ההזוי הזה שמרב מיכאלי עשתה, כאילו... פחות מתחבר לטיקטוק שלה. אני פשוט חושב שאם היא פמיניסטית, היא פשוט עשתה פה דבר מגדרי לחלוטין. היא הגדירה שבחורות או נשים, לצורך העניין, קר להן יותר מאשר גברים, שזה קטע כזה, ובכלל כל העניין הזה של ה... לא יודע, נראה לי הזוי לחלוטין. טוב, שמלה לבנה יש, אבל אין פה רמי. אין רמי. מישהו אחר, אח של שר פיטנס? לא, אין כרגע זוגיות, הכל בסדר, אני עסוקה ב... עבודה. אבל כבר היית בארוחת שישי טוב עם שר והמשפחה. האמת שלא, יצא לי להיות עם מאי הרבה פעמים ביחד בנפרד, אבל לא ארוחות משפחתיות.